היי חברים, אתם יודעים, ענבר היא חברה שלי, היא כבר יודעת כמעט להגיד את כל התכנים שאני אומר בעל פה, היא שומעת אותי יום יום במשך מלא שנים כבר מדקלם את זה בלי הפסקה, את כל התכנים שאני מעביר פה בערוץ. נראה לי שהיום אני הולכת לה לעשות את הסרטון. מה דעתך? יא, נזרום. יאללה, תהנו. אהלן חברים, כאן ענבר לבנון, אני הבת זוג של טל אורן, אחד הרוכבים המובילים בארץ, בעוד סרטון כאן בערוץ היוטיוב של בייסיקלוג'י, והיום אנחנו נדבר על דיבלולים. אז מה זה דיבלול? דיבלול זה בעצם מצב שבו אתה מדלג בין מקטע אחד למקטע אחר, כשבבירור אפשר לרכוב גם בבין לבין, אבל אתה בוחר לדלג בין המקטע אחד למקטע השני. באותה מידה זה יכול להיות גם טריפלול, שבו אתה מדלג על שלושה מקטעים שבוודאות יכולת לרכוב על שלושתם, אתה פשוט מדלג מהראשון לשלישי. אז איך עושים את זה? בשביל לעשות דיבלול נשתמש בטכניקה בני הופ שעברנו עליה בסרטונים הקודמים, אז מי שלא ראה, שילך לראות. הרבה פעמים הדיבלולים הם לא משהו שבנו אותם במיוחד, הם פשוט חלק מהאלמנטים שיש בשטח, ובגלל זה הם לא בהכרח הכי נוחים לקפוץ אותם, כי צריך ממש לדייק בקפיצה וממש לדייק בנחיתה. שימו לב שבקפיצה אתם בעצם משתמשים בטכניקה של בני הופ, ובנחיתה אתם רוצים לנחות גלגל לגלגל. אנחנו בעצם נוחתים קודם כל עם הגלגל הקדמי ואז עם הגלגל האחורי למקום קצר עם כל האופניים. כבד לי. וזהו חברים, הגענו לעוד סוף של סרטון אצלנו כאן בערוץ של בייסיקלוג'י. אם אהבתם את הסרטון, תשאירו תגובה ואפילו לייק ותעשו סאבסקרייב לערוץ כדי שנדע באמת איזה עוד סרטונים לעשות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.